חזק וברוך, הרב הנכבד, החשוב, דוקטור שוסאי, השם בשמירו ובחייהו, שכמו שהוא דיבר כאן, דברים מרשנים שהוא מציל הרבה. כמה מקרים באו אצלנו ללשכה, ברבנות הראשית, מקרים שרוצים להפיל. אפילו דברים שאולי לא חוקיים, אם לא טובים, לפי ההלכה אני מתכוון, אני שולח אותם אליהם. מיד, תלכו מיד דחוף, הם חוזרים, משכנע אותם. אני לא מצליח לשכנע אותם, אבל הוא מצליח לשכנע אותם. עכשיו עושה חלקו. הייתי אצלו במקום, של מדד אפרת, לקח אותי לבקר שם לראות, ממש שמע דברים טובים מאוד שהוא עושה. עכשיו עושה חלקו. שישיך עוד לעשות, עשה כהנה וכהנה. כבוד הראב"ד של תל אביב, כבוד הדיינים החשובים שנמצאים כאן, שבוע שעבר דיברנו בהלכות תפילה ושאלנו מדוע לא מברכים אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על התפילה. אז זה מצווה. לדעת הרמב״ם פעם ביום דאורייתא. אחר כך בשני הכפילות מנחה וערבית דרבנן. לדעת הרמב״ן הכל דרבנן. עכשיו בין למור זה מצווה או מהתורה מדרבנן. אנחנו מברכים על חנוכה, על נקרא מגילה, תנת ידיים, אז גם כאן נברך, שגשנו את התו וציוונו על התפילה, ונתחיל לברוך שאמר. תרצנו כמה תירוצים. אחד התירוצים שאמרנו, עיקר התפילה זה בלב, כי תפילה בלא כוונה, כגוף בלא נשמה. כוונה זה בלב. כמה שזה בלב העיקר, לא תקנו חכמים ברכה, הדבר שעיקרו בלב. הרמב״ם כותב, במורה נבוכים, בסוף, הוא כותב שמי שמתפלל ושם פניו אל הקיר ומתפלל ותנענע בשפתיו אבל ייבור רחק ממני, מה הוא חושב? שתפילתו תתקבל? לא, תפילתו לא מתקבלת, זה שחוט טורף אותה בפניו. זה כותב הרמב״ם. זה גמרא, מברכות בדף למד א', הגמרא אומרת, חנה היא מדברת על ליבה. פה למדנו כמה הלכות תפילה מחנה. ליבה, מה זה ליבה? הבנה. אדם שם ליבו, שמבין את הדברים, פירוש המילים, כוונה, תפילה ולא כוונה, כי גוף ולא נשמה. כתוב שם בגמרא בברכות למד א', מנין למתפלל שצריך שיכוון ליבו, שנאמר, תכין ליבם, תקשיב אוזניך. אומר רש"י, תכין ליבם, אם אתה מכוון בתפילה, תקשיב אוזניך. אבל אם לא, תפילה לא מתקבלת. אז העיקר של התפילה זה הכוונה בלב. איך מברכים על דבר שבלב? הנה, יש לנו בית יוסף, בסימן תף למד ב' ולוחות פסח. הוא מדבר שם על ביטול חמץ. יש מחלוקת, מי שעושה ביטול כל חמירה וחמירה יקרה ברשותי, האם הוא מקיים מצוות עשה דאורייתא שתשביתו, או תשביתו זה הכוונה הפקר או ביעור בלב, שמחשיב את זה כמו עפר, דעת הרמב״ם, מחשיב את זה כמו עפר, זה ביטול. דעת הספרות שזה הפקר. אז אלא מה? הפקר צריך שיהיה לפני שלושה. כיוון שבתורה הוא מוציא את זה ברשותו. חכמים עשו את זה כאילו ברשותו, לכן מועיל אפילו שלא בשלושה. אבל תורה תפקר, זה התוספות. ולרמב״ם ביטול הכוונה שמחשיב את זה בליבו כעפר בעלמא. למה לא מברכים על זה? בין אמור, או תשביתו דאורייתא, או תיקון חכמים לעשות את ההפקר הזה. למה לא מברכים על זה? אלא, אומר הבית יוסף, כיוון שעיקרו בלב, מה זה שהוא מחשיב בליבו את החמץ הזה כעפר בעלמא, או שהוא מפקיר את זה. כמה שעיקרו בלב, לכן לא תקנו חכמים הדבר שעיקרו בלב. זו גם הסיבה שלכן אנחנו לא מברכים על התפילה. למרות שהיא מצוות עשה, או מהתורה או מדרבנן, כמה שעיקרו זה בלב, לכן אנחנו לא מברכים. כשאנחנו אומרים תפילה בלי כוונה, כקוף ולא נשמה, אני לא מתכוון כוונה שעשה כוונות על פי הקבלה, כמו המקובלים. לא, לא זו הכוונה. קודם כל, היום אין לנו הרבה מקובלים, הם נסתרים. המקובלים הגדולים, לא יודע אם הם מקובלים. אמר לי פעם הרב מוצפי, שהעיר חמים, שהוא מכיר כמה מקובלים, שלקרוא זוהר הם לא יודעים. צריך לעשות להם פסיקים ונקודות צריך לעשות להם. קוראים להם, המקובל האלקי, כל מיני תוארים קוראים להם. לקרוא זוהר, לא יודעים לקרוא. ושאמר אותם כמה פעמים, שקוראים את זה לא נכון, את הזוהר. צריך להפסיק, אבל יש שם פסיקים ונקודות. קוראים את זה בצורה לא נכונה. לא כל אחד מקובל. אבל מה שברור, שאנחנו,
כל המון העם, לא נוכל לכוון כוונות של קבלה. כותב מרן החידה, ספרו מחזיק ברכה, מגרעות נתן, מי שמכוון על פי הקבלה, והוא לא מקובל, הוא לא יודע קבלה אמיתית, אחד כזה זה מקצץ בנטיעות. זה מגרעות נתן, היה עדיף שבכלל לא יכוון. זה לא הכוונה שיכוון כוונות של פירושים של הקבלה, לא זה הכוונה. אלא אנחנו, כל הרוב העולם כולו, מיליונים בעם ישראל, מה מכוונים? כוונה, פירוש המילים. שומר האל הגדול, הגיבור והנורא, כל מילה מילה, מה הפירוש? יש בסידור חזון עובדיה, בתפילת ערבית, שם הבאנו כל מילה ומילה את הפירוש. לא רצינו להכביד, נשים את זה גם בשחרית, גם מנחה, אחר כך יש שמן הסידור, גם ככה הוא שמן. אלא שמנו את זה בערבית, מי שרוצה לדלג את העמידה יקרא, תפלל בערבית. שלא אמרה תחננתנו, שם כתוב תחננתנו, כן? אבל כל מילה ומילה, יש שם את הפירוש של המילה. זה הכוונה. הכוונה של הדברים האלו, יותר מזה, אחד שעוסק פירושים של קבלה, זה יהורה, זה גאווה. הוא חזר בתשובה לפני 10 שנים, והנהיה רשקה בהג נהיה כבר, הוא לובש כולו לבן, הפך לבן טהור הוא, ומכוון לפי הקבלה, שיצא חזון עובדיה, סידור חזון עובדיה, בשנת תשמ"ז, המדורה הראשונה, מרן, זכר צדיק לברכה, נתן לנו הוראות, למחוק את כל מה שכתוב ויכוון. פותח את ידיך, השם השם קדוש, תמחק את זה. מי שלא יודע לכוון קבלה, מכוון את זה, מקצץ בנטיעות. ואתה גיבור לעולם השם. ראשי תוות, אמר לי הרב, תמחק את זה. כל מה שכתוב בפי הקבלה, מחקנו. הפירוש של הכוונות, כוונה בתפילה, כוונה היא פירוש המילים. כל מילה מילה שלאט לאט, יתפלל לאט לאט, במתינות, ויכוון. כידוע, חכמים תקנו לנו 3 תפילות ביום. שחרית, מנחה וערבית. בגמרא, במסכת ברכות כתוב, שתקנו כנגד הקורבנות, תמיד של בוקר, תמיד שבין הערביים, ערבית כנגד תמיד, יותר חלבים ואיברים, וגם כן, תפילות אבות תקנוה. בגמרא זה משמע כאילו זה שני מאן דאמר, משמע, כאילו זה מחלוקת. אבל באמת, מי שיקרא את המפרשים, יש בשו"ת מהרש"ם, הוא כותב על זה, גם בשו"ת מאמר מרדכי. שניהם כותבו על זה והסבירו, שברור שזה דבר אחד, לא חולקים ביניהם. קודם כל התפילות נגד הקורבנות, האבות שתקנו את התפילה, אברהם, שחרית, יצחק, מנחה, שם כתוב אצל אברהם אבינו, והשכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם מפני אלוקים. אל המקום, מכאן, כל הקובע המקום לתפילתו, אלוקי אברהם ועזרו. ושכים בשמי השכים, השכים מתקן שחרית. ויצא יצחק לסוח בשדה, ואין שיחה אלא לשון תפילה. תפילה לעניק יעתו, בפני השם ישפוך שיחי. שיחה זה תפילה, הצחקתי כן, תפילת מנחה. יעקב, ויפגע במקום, ואין משם. ואין פגיעה, לשון תפילה. שנאמר, ואתה תישא בעד הזה, ואל תפגע בי. פגיעה, הכוונה היא שזה תפילה. אז יעקב תיקן ערבית, יצחק. הם תקנו את זה כנגד הקורבנות. שחרית, יעקב אבינו יודע שלעתיד לבוא, סליחה, אברהם אבינו, לעתיד לבוא יהיה קורבן תמיד של בוקר, הנה שחרית. יצחק, יודע שיהיה תמיד שבין הבאים, הנה מנחה. יעקב תיקן, כנגד את החלבים והאיברים. יש בכמה אחרונים שואלים, למה אתה אומר ערבית רשות? הרי תיקן את זה יעקב אבינו. יעקב זה עמוד התורה. כל מיטתו של אמה. אברהם אבינו, יש לו את ישמעאל. יצחק, יש לו את עשיו השם מרחם. יעקב אבינו, כל מיטתו של אמה. כל השבטים כולם, הלוח ליבו של אהרון הכהן, זיכרון לפני השם. והיה בהם איזה חטא, איזה משהו, עם זיכרון לפני השם. אז דווקא יעקב אבינו שהוא עמוד התורה, שעליו העולם עומד. דווקא הוא שמיטתו שלמה, דווקא הוא יעבית רשות. כל אחד כתב כל מיני תירוצים, כל מיני פירושים, הבאתי כמה אחרונים. אבל נעלה להם מהם זוהר הקדוש. והרב מביא את זה בספרים שלו, אנחנו לא בקיאים בזוהר. הרב מביא בספרים שלו. הרב, כל דבר בזוהר שיש, משהו, מזכיר. שעה כוונות, זוהר, מדהים. אפילו לפעמים הוא משיג רבנו יוסף חיים, נעלה ממנו שעה כוונות. נאמר לנו זוהר, זה מדהים. אפילו בן יוסף חיים שהיה גאון גדול בקבלה, מקובל גדול. הוא כותב, אני לא יודע למה כופלי בהלל, עוד אחד כעניתני, וזה השם, אם עשה השם נגיד על שמחה בו, למה כופלים את זה? אומר, אבא שלי, אבא מריא היה עושה ככה, אז גם אני עושה ככה, זה הכל. לא יודע למה. בא הרב אבי עומר, מעיר עליו, מה זה, שעה כוונות מפורש. ומסביר את זה למה כופלים את הפסוקים האלה בשער כוונות. הרב, כל רז לא ניסטה, כל זוהר, כל מה שיש, הרב מזכיר. אפילו הספרים של
רב נחמן מברסלב, שמדבר, רק כן, גם אותו הוא מזכיר. אין, כל דבר שיש על הסוגיה, הרב מזכיר. ראיתי בספרים של הרב, הוא מזכיר זוהר הקדוש, הוא שואל את השאלה הזו. מזכיר יעקב אבינו, למה דווקא הוא עבית רשות? היה צריך להיות הפוך, שהוא יהיה הכי הרבה חובה. הוא עונה, אברהם אבינו יצא לתקן את התפילה, והשכם אברהם בבוקר, אין לה מקום, יאללה, תיקן שחרית. יצחק, ויצא יצחק לסוח בשדה, ואין שיחה אלא שום תפילה, תיקן. יעקב אבינו, הוא לא יצא לתקן, ויפגע במקום ואין שם. אמר, אפשר שעברתי לקברי אבותיי, ואני לא אתפלל? קפצה לו הדרך וחזר ותיקן את העבין. אז תיקן את זה בדיעבד. אם כבר עברתי, אז בוא נעשה תפילה. הרב דיעבד, התפילה שלך עבית רשות. ככה מסביר הזוהר הקדוש, שלכן עקב אבינו עבית רשות. הם תקנו את זה כנגד הקורבנות. זה קורבן תמיד, זה קורבן... אם זה כנגד הקורבנות, מחשבה בקורבנות זה פוסל. אם אדם שוחט קורבן, מקריב קורבן, והוא חושב, לאכול את זה, זה יום ולילה, יומיים. שתי ימים ולילה אחת, שלושה ימים. זה פוסל. חושב לאכול את זה חוץ לתחום, חוץ למקום של בית המקדש. יש קורבנות שרק שם אוכלים את זה, והוא אוכל את זה במקום אחר. עצם המחשבה שהוא חושב בשעת השחיטה, זה פיגום, זה פגום הקורבן הזה. ככה גם בתפילה. אם התפילה כנגד הקורבנות, כמה צריך להיזהר? מחשבה שאדם חושב, זה פוגם. תראו הרמב״ם, בהלכות תפילה, הוא כותב בפרק ד' שהתפילות תקנו אותם כנגד הקורבנות. לא מזכיר בכלל אהבות. בהלכות מלכים, שם כותב הרמב״ם, התפילות תקנו אותם אהבות. אברהם שחרית וכו'. הוא לא מזכיר קורבנות. זה לא סתירה ברמב״ם. זה הלכות מלכים והלכות תפילה. אבל להגיד לך, שניהם אמת. גם האבות תקנו וגם נגד הקורבנות. זה שלא כמו שראיתי בזכרונים, שעשו מזה כאילו מחלוקת, קורבנות כנגד אברהם יצחק, זה לא מחלוקת. זה דבר אחד, כמו שהסביר בטוב טעם בשו"ת מרשם, אותו דבר גם כתב בשו"ת מאמר מרדכי לפני 200 שנה. מרשם היה לפני 100 שנה, הוא היה לפניו, 200 שנה. אחד לא ראה את השני, ודאי. הוא לא ראה את המאמר מרדכי. שתיהם כיוונו לדבר אחד, שזה לא סותר. שתי הדברים, גם קורבנות וגם אהבות. אדם שמתפלל בלי כוונה, ליבו בא לעימו, לא רק שזה לא מתכוון לתפילה, כמו שאמר הרמב״ם במורה נבוכים, יותר מזה, משמע מהגמרא בעירובין, בדף סמכי עמוד א', משמע שנענשים על זה. איפה זה כתוב? אמר רבי אלעזר בן עזריה, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין. מה פירוש? הגמרא שואלת מה? ועונה הגמרא, לפתור היינו מתפילה. אנשים מתפללים בלי כוונה, יכול לפתור את העולם כולו מהעונש הזה. ככה רש"י מפרש. שמתפללים בלי כוונה, והוא מכוון, אומר, אני אפתור כל העולם כולו מהעוון הזה. משמע, צריך את רבי אלעזר בן עזריה שיפתור את כל העולם כולו מהעוון הזה. אם לא היה רבי אלעזר בן עזריה, נענשים. אדם שמתפלל בלי כוונה, נענש. כמה צריך להתאמץ, ייקח איתו סידור, יעשה כל מיני תצדקה. יש אומרים שיתפלל עד שיצא, עד שיצא בנשימה אחת, שלא תצא לו נשימה. רק עוד פעם, עושה בנשימה אחת, איזה. אם מתפלל יותר מדי לאט, אחר כך הוא מכיל החלום באמצע. ככה, הוא עושה הכל בנשימה, ממשיך, בנשימה, ממשיך, ככה, נשימה, נשימה, ככה נותן לו זמן, נותן לו שכל לכוון, שם לב שיכול לכוון. כמו שאמרתי, לכוון בעיקר את פירוש המילים. רבם כותב, כל תפילה שאינה בכוונה, אינה תפילה. נשמע שבכלל, לא נחשב תפילה, וזה מה שמתפלל, הכל ברכה לבטלה. תראו לשון מרן בשולחן ארוך, בסימן צדי ח'. מתפלל, צריך שיכוון בליבו פירוש המילות שמוציא בשפתיו ויחשוב כאילו שכינה כנגדו ויסיר כל המחשבות הטורדות אותו עד שתישאר מחשבתו וכוונתו זכה בתפילתו ויחשוב אילו היה עומד לפני מלך בשר ודם, היה נוסע לטורקיה, נפגש עם המלך של טורקיה, ארדואן, כן? או נפגש עם המלך של כל מיני מקומות של מלכים שיש היום. אם היה יושב לפני מלך בשר ודם, היה ודאי, היה מסדר דבריו. מכוון בהם יפה, בא להיקשה לך שלום. היה נפגש עם טראמפ, והיה מתרגש, כל מילה מילה הזה, שלא יתפוס אותו, תגיד, זה יצא משוגע, עצה, לחצי חסים נשא, לא ידבר עליו אחר כך. כל מילה ומילה. קל וחומר לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא חוקר כל המחשבות, וכך היו עושים חסדים השם מעשה, שהיו מתמודדים ומכוונים בתפילתם, עד שהיו מגיעים להתפשטות הגשמות,
והתגברות כוח השכלי עד שהיו מגיעים קרוב למעלת הנבואה. טוב, לא כל אחד יכול להגיע מעלת הנבואה, אולי אלו שכותבים עליהם מקובלים, מקובלי אלוקי, אולי אלו, כן? אבל השתדל אדם כמה שיכול. לפני התפילה יעצור את עצמו, יקרא בסידור שיוכל לכוון מילה במילה. אם לא כיוון בכלל בתפילה, מרן כותב, קודם כל, מה שחשוב שמעכב זה באבות, עד מגן אברהם. אם לא כיוון באבות, יכוון במודים, יתן בדעתו, עושה סימן עצמו, יכוון במודים. לא כיוון גם במודים, מרן דעתו, תשמעו טוב, לא יצא ידי חובת תפילה, וחייב לחזור ולהתפלל. אוהו, כמה צריך להתפלל כל יום, כמה עמידה צריך לעשות. אדם לא שם לב, פתאום הגיע מגן אברהם, לא שם לב, לא כיוון. טוב, אני אכוון לימודים. הגיע לימודים, גם שם לא כיוון. לפי דעת מרן, הוא צריך לגמור את העמידה, ומיד לחזור בחזרה ולהתפלל. למה? הוא דייק את זה מהרמב״ם. הרמב״ם כותב, כל תפילה שאינה בכוונה, אינה תפילה. וצריך לחזור להתפלל. אבל האמת, הטור מביא את זה הרמה להלכה. הטור כותב שהעידנה לא חוזרים בפני החיסרון הכוונה. מי המשפע בשנייה יכוון? הוא פעם אחת לא כיוון. יעשה פעם שנייה עמידה, גם פעם שנייה לא יכוון. לכן, העדנה לא חוזרים. המקור של הטור זה הבן של הראש. זה התשובה של אבא שלו. אבא שלו כותב בישות, מה הדין להתפלל עמידה אחר עמידה? נדבה. אדם גמר את העמידה, היה לו חשק להתפלל, יאללה, עוד עמידה. יש כאלה שמתפללים, ונענים את הראש לכאן ולכאן, וכל עצמותיי תאמרנה. גם כשהם עושים את זה, השימוש עודי לפני המלך. תראו את מרן, איך מרן היה מתנענע? הוא היה מתנענע. הוא לא היה עושה ככה בראש, הפאות שלו יכול לכאן ולכאן. היה מתנענע ככה, בעדינות היה מתנענע. עומד לפני מלכי המלכים. אבל אם זה עוזר לו לכוון, אם ידע שהוא מתנענע, זה עוזר לו לכוון, הנה חינמי, שיתנענע. מותר להתנענע בתפילה. לא צריך לעמוד ככה כמו בול, כמו גולם, עץ, שום דבר לא לזוז. עד הרבה, זה סימן של יהודים. שמתנענעים בתפילה, אבל לא צריך הרבה להתנע כמו שאמרתי. אז אמרנו, הראש כותב, מהו להתפלל שתי עמידות? להתפלל תפילה אחת טוב, יש לו חשק, עוד עמידה. אמר רבי יוחנן, ולוואי שיפעל אדם כל היום כולו. לכאורה, כן, זה השואל, אומר לו זה לראש. בא הראש ועונה. זה כלל דלת, סימן תת, יש פשוט הראש. בא הראש ועונה לו, מה שאמר רבי יוחנן, הלוואי שיפלל אדם כל היום כולו, זה נאמר על ספק. אדם ספק יתפלל, לא יתפלל. הוא יתפלל בדרך כלל בשעה 12 וחצי, הוא עושה מנחה גדולה בעבודה שלו. יום אחד הוא הגיע לתפילה בשעה 4 וחצי, בכנסת, הוא אומר, מה היום, היום פללתי איתם היום? לא פללתי, זה קצת מוזר. איך אדם מסתפק דבר כזה? ואדם מה שהוא עשה, יש אנשים שלהם צרות מסכנים. ורוב הצרות שלו, הוא כבר לא זוכר. פללתי היום אחד, פללתי ערבית. הוא התפלל באבא וחצי מנחה וערבית. אצל הספרדים עושים מנחה וערבית ביחד, ואחר כך ויברח יעקב, הולכים מהר. הוא לא יודע מתי הוא ברח, לפני ערבית או אחרי ערבית. מגיע לחתונה בשמונה וחצי ושמע ערבית. הוא מסתפק, בספק, התפלל. חוזר להתפלל. אפילו אם תאמר שתפילה דרבנן, כמו דעת הרמב"ן, תפילה דרבנן. אפילו תאמר כך, ספק דרבנן לכולה. אז למה חוזר? כי תפילה זה רחמנינו. מה זה התפילה? מבקשים אחווה בינה ודעת. שעים, באים אצלי כל מיני, אברכים צעירים, שואלים שאלות, ואני מסביר להם, לא מקבלים, לא מבינים, מתעקשים. זאת אומרת, תכוונו טוב, תכוונו בתפילה, חננו מתיכה אחווה בינה ודעת, אז תוכל להבין. או, ואהבת עולם, תן בליבנו, אמיר רחם, רחם נעלינו, תן בליבנו, אנחנו מתחננים, בינה, להבין, להזכיר, לשמוע. אדם יכוון טוב בתפילה, אולי יזכיר לכוון. צריך חכמה בינה ודעת, לא כל אחד יודע לכוון את האמיתה של תורה. בכל אופן, מה שנאמר ברבי יוחנן זה בספק. כי תפילה זה רחמנינו, כמו שרחמנינו אפילו בספק דרבנן, אנחנו מחמירים בזה. חייב, לא שרשאי, אדם שמסופק יפלל לא יתפלל, לשון מרן בסימן כובב, שצריך להתפלל. למה? כי תפילה זה רחמנינו, ומספק חוזר להתפלל. גם אם נאמר, תפילה דרבנן. להלכה, תפילה דאורייתא. דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, שמרן פוסק בהלכה בסימן ק"ז, שתפילה דאורייתא. ולכן נשים חייבות להתפלל פעם אחת ביום, כי אין איזה זמן קבוע, פעם אחת ביום, כי תפילה דאורייתא. ומרן פוסק. אז כל שכן למרן,
אדם שמסופק להתפלל או לא להתפלל, ספק דאורייתא לחומרה. חידוש הוא שאפילו בתפילה השנייה, בתפילה השלישית של היום, שוודאי שזה דרבנן, גם לרמב״ם וגם לרמב״ן, אפילו אחי חוזר להתפלל מספק. למה? כי תפילה רחמנינו. אז גם כאן, אדם שלא כיוון את התפילה, ממשיך הראש ואומר, מי שלא כיוון בתפילה, ויודע שאם יחזור פעם שנייה, יחווה מחילה ועד סוף, יתפלל, יעשה עוד עמידה. יש אנשים שרגילים לכוון, כל התפילה, מילה במילה מכוונים. קרה להם איזה פעם אחת, היה להם איזה צרה, משהו, לא כיוונו טוב. יש להם צער מזה. איך התפללתי היום? לא כיוונתי שום דבר. הנה מבואה בראש, שמקרה כזה עושים תפילת נדבה. אם אני חייב להתפלל, איזה חובה. אם לא, יהיה נדבה. ויתן בליבו, כמו שכותב הראש, יתן בליבו לכוון מילה במילה מתחילת העמידה ועד סוף העמידה. לא רק לברכת אבות, המגן אברהם, לא רק מודים, אלא כל התפילה כולה. אבל עליו אחי, אם הוא לא יכול להיות בטוח שיכוון מילה במילה, לא יתפלל. לא יעשה תפילת נדבה. זה כותב הראש בתשובה. על פי דברי הראש, בא הבן שלו הטור וכותב שהעידנה לא חוזרים להתפלל על חוסר כוונה. אדם שגמר להתפלל ולא כיוון, לא חוזר להתפלל. הוא מדבר על אדם רגיל, כולנו. אדם רגיל, לא כיוון, לא חוזר. אדם מיוחד שרגיל לכוון, תמיד רגיל לכוון, איפה יש כזה? אם יש כזה, הנה חינמה, שיעשה פעם שנייה נדבה. אבל בדרך כלל זה לא ככה, לכן אנחנו לא עושים תפילת נדבה. באמת, יש לנו להבין. מה הטעם בכלל שאנחנו מתפללים? הרי אנחנו לא מכוונים. מי שמתאמץ ומכוון מגן אברהם ומודים, נו, תגידו שיתפלל. אבל הרבה מאיתנו שגם את זה לא מכוונים. ואני חוזר משה המגן, שימי לב מה זה עוזר, מה זה מושיע, מה זה מגן, כל אחד יש פירוש אחר. מה זה הגדול, הגיבור והנורא, מה זה הגיבור? כל העולם, כולם מסבב אותם. כל העולם, כל היקום כולו מסתובב, כל הכדור. זה גיבור. ונורא, אדם חושב על זה? לא חושב את הפירושים האלו. אז איך אדם מתפלל? לכאורה עושה תפילה, עושה ברכה לבטלה, תפילה ולא כוונה, כגוף ולא נשמה. זה שואל רב חיים בריסק, בחידושיו על הרמב״ם. הוא שואל, איך אדם יכול להתפלל? בוא נפתור את העולם כולו מתפילה. אלא אם כן, שהוא בטוח שיכול לכוון בבקעת אבות, שיתפלל. מי שלא בטוח, בטוח. כמה שמוסמכים על זה, תפתור אותם משך כל התפילות כולם, כי לא יכולים לכוון. זה שואל רב חיים בריסק, ולכאורה צודק, יותר מזה. מה הדין, אדם שלא כיוון ברכה ראשונה, והגיע ברוך אתה השם, מגן אברהם. חתם, פסקר, לא כיוונתי. מה אתה אומר לו? תכוון במודיעים. איך זה מועיל? העיקר זה אבות. מה תגיד לו? שיחזור בחזרה, הוא לא יכול לחזור. כי העידנה לא חוזרים. את דברי הטור האלו, העתיק אותם הרמה להלכה. והביאו את זה אחרונים, הסכימו עם הרמה, אחרונים. כמו למשל, בהגאות של המריקש, רבי יעקב קסטרו, הוא מסכים עם מרן. ועוד כמה אחרונים, שגם אנחנו הספרדים לא חוזרים מחוסר כוונה. אז איך אתה יכול להמשיך? אתה גיבור לעולם השם, אתה חותם ברוך אתה השם מחיי המתים, אתה לא עושה ברכה לבטלה ביקום ועשה, מחיי המתים, האל הקדוש, הכל מה שאתה חותם, הכל ברכה לבטלה. כתפילה בלא כוונה, כגוף בלא נשמה, תפילה בלי כוונה, אין התפילה, לשון הרמב״ם. אין התפילה, כלומר זה ברכה לבטלה. איך הוא יכול להמשיך? ויותר מזה, בביאור הלכה, הוא כותב שאם הוא חתם מגן אברהם, אז לפי מה שנראה, יחזור. כי איך המשיך הלאה אחר כך ברכה? ומה אני אעשה שראיתי בחיי אדם, בביאור הלכה כותבת, ראיתי בחיי אדם שכותב שאפילו אם נזכר מגן אברהם, שלא לא כיוון, לא חוזר. הוא תמר, בביאור הלכה. למה לא חוזר? הרי הוא לא כיוון עד מגן אברהם, לא כיוון בזה. כל שממשיך, כל מה שממשיך, הכל ברכה למטלה. אז למה מתפלל? יש עומדים על זה האחרונים, כמו שאמרתי, באור הלכה ועוד. חיים בריסק, הוא מתרץ את זה. בשבוע שעבר אני רמזתי על זה, שנדבר על זה השבוע, וגיד לכם מה הוא אומר רב חיים, ומה הרב מרן דוחה אותו. נגיד את זה בקיצור, אפשר להעריך בזה. הרב כתב אבי עומר חלק ג' תשובה יפה בנושא הזה. מי שרוצה, יסתכל אחר כך. נגיד בקיצור, אומר רב חיים, יש שני דינים בכוונה בתפילה. יש דין אחד, פירוש המילים. זה כוונה רגילה. יש עוד כוונה בתפילה, שאני עומד לפני מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. כמו שקראנו לכם לפני כן, בלשון מרן. שעשה קו וחומר. לפני מלך, איך היה מתרגש? קו וחומר מלכי המלכים. והכוונה הזו, אלי עיכובה. מי שלא כיוון את הכוונה הזו, הנה חינמה, אין התפילה.
חייב לחזור להתפלל. מי שימשיך הלאה, הכל יהיה בכלל לבטלה. על זה נאמר. כוונה של פירוש המילים, זה לכתחילה. אבל זה לא אמר רק... הוא מסביר את זה, חיים בריס, מדייק את לשון הרמב״ם, מביא רמב״ם פה, מביא רמב״ם שם. אני לא אגיד כל מה שהוא אומר רב חיים. תסתכלו, זה יפה ללמוד את הרב חיים. זה מחדד את השכל, זה מתוקים בדבש. התורה שלנו משיבת נפש, זה רב חיים בריס, משיבת נפש. התורה שלנו מסעם חילב. כל אחד יסתכל בזה. אבל זה היסוד שהוא רוצה להגיד. שיש שני דינים בכוונה. לפי זה, עומד לפילה. צריך לכוון, אני אשר עומד לפני המלך. לא כיוון את המילים, לא נורא. לכן יכול להמשיך. לכן מה שכותב בספר יד אליהו שהביא אותו הביאור הלכה, שאפילו שנזכר במגן אברהם, לא חוזר להתפלל. למה? כיוון שהוא כיוון את הכוונה העיקרית. מה הכוונה העיקרית? עומד לפני מלך המלכים, את זה כן הוא כיוון. זה מה שמעכב. פירוש המילים, לא מעכב. זה מה שאומר רב חיים. בא מרן ויביע עומר ומקשה עליו כמה קושיות. תראו, אגיד לכם קושה אחת הכי פשוטה, הכי קלה. כתוב בירושלמי, מעתיקים את זה התוספות פה אצלנו, בדף למד א', רבי זרעיה אומר, מחזיק נתיבותה לראשי, דקדבה מגיע לימודים, קרא מדגרמה. תודה רבה לראש שלי. כשמגיע לימודים, אוטומט משתחווה. מה זאת אומרת? הוא לא היה מכוון. רבי זרעיה זה מגדולי האמוראים שלנו. הוא לא היה מכוון. תודה רבה לראש שלי שאוטומט, מגיע לימודים, אני משתחווה. כי בלי זה הוא לא מכוון. אף פעם לא מכוון. יש בראשונים שהבינו כפשוטו. היה טרוד, לא היה מכוון. יש שרוצים להגיד שהוא היה חושב בדברי תורה. הוא רואה סתירה ברמב״ם, תירוצים. יש לו מהלכים. אדם חושב בדברי תורה, לא עושה ליבו בעל אימו. פעם ראו את הגאון רבי עזרא עתיר. ראו אותו יושב על אבן במחנה יהודה. לפני 50 שנה, במחנה יהודה. יושב ככה על אבן, ככה כפוף. בא אלה מישהו, כבוד הרב, מה כבוד הוא עושה כאן? איפה אני? מה, אני לא בית המדרש? היה בטוח שיצא בית המדרש. יש לו סתירה ברמב״ם, ישב כדי להעמיק בסתירה ברמב״ם, תרוץ. ככה היו חכמים, היו שקעים בלימון. ראו אותו פעם בכפר סילבן, הולך אצל הערבים שם. בא אלה איזה אחד סוחר, יהודי. חכם, מה אתה עושה כאן? יש פה ערבים, יכולים, ורז היו דוקרים. יכולים לדקור אותך, מה אתה עושה? איפה אני נמצא? אני הולך בבית שלי. בית שלך צד השני בכלל בית שלך. מה אתה הולך פה? בוא אני אלווה אותך. לקח אותו בחזרה. מאז הצמידו לו מלווה. לאחר מזרעתי שלווה אותו לבית, הוא היה שקוע בלימוד. רבי זרע, זה רבי זרעתי, שזה היה בדור שלנו. כל שכן רבי זרע. רבי זרע, מה שהיה אומר, שאני מחזיק טובה לראש שלי, לא שהיה חושב על הבן, כל מיני שטויות, לא. הוא חשב בדברי תורה. רק מה, לא חשב על התפילה, לכן תודה רבה לראש שלי שמשתחווה. אבל יש כמה ראשונים שהבינו בפשטות, שהוא לא היה מכוון. רבי זרע היה טרוד בכל מיני דברים, לא היה מכוון. שואל הרב, אם כמו רב חיים בריס, אז בשעה שהוא חושב דברים אחרים, באותו שעה הוא לא חושב שדבר עם איך מלכי המלכים. עומד לפני המלך. לפי דבריו, כוונה כזו היא מעכבת, שלא יצא ידו חווה. אז איך רבי זרע מדרק? אני מחזיק טובה לראש שלי, מה תודה רבה? לא יצא ידו חווה. אדם צריך לכוון שעומד לפני המלך המלכים, והוא כותב שכל התפילה כולה, הכוונה הזו מעכבת. לא רק אדבות, אלא כל התפילה, הכוונה הזו מעכבת. לכן הוא אומר, תפילה בלא כוונה כגוף ולא נשמה, אין התפילה. מה זה מדובר? דבר כל התפילה כולה. איזה כוונה? עומד לפני המלך. עומד לפני המלך, אז איך רבי זרע משתבח? זה קושיה חזקה. מביא עוד כמה קושיות הרב. הראו לי אחר כך גיליונות של החזון איש על רב חיים בריס. זה הודפס עכשיו. בסוף הרב חיים בריס, ממש מילה ממה שהרב יקשה, גם הוא מקשה. יש שם כמה קושיות. כל מה שהוא מקשה, גם הרב. הרב לא ראה את זה. זה נתפס בשנים האחרונות, זה נתפס. ביום החלק ג' נתפס לפני 50 שנה. והרב זכה לכוון לקושיות שיקשה הגאון החזון איש על הרב חיים בריס. אבל מצד שני, מה שיקשה הרב חיים בריס עם קושיות חזקות, או מה שיקשה עיר הביאור הלכה, איך אנחנו מתפללים? עושים ברכה לבטלה, יש ביאור הלכה מביא, אדם שלא כיוון מגן אברהם. אם יפסיק שמה, אז יעשה הברכה הזו לבטלה. אחרי מה יעשה? שמעו טוב. יגמור את כל העמידה, רק יחזור פעם שנייה להתפלל. והוא מסביר שלא תהיה ברכת מגן אברהם ברכה לבטלה. לכן מה לעשות? שהכל יהיה ברכה לבטלה, כל העמידה. הלכה תמועה הלכה הזו. הוא אומר לו מראש, אתה לא כיוונת על מגן אברהם. תמשיך להתפלל, תגמור ותחזור פעם שנייה להתפלל. למה יחזור? איך יכול להמשיך בכלל? לכאורה, הקושיה היא קושיה. מה שרב חיים תירץ,
הרב רבי יואמר דחה את זה. אז מה צריך לתרץ? אומרים לפני התפילה, לפני אלוקינו ולקיימתנו בשעת העקדה, אומרים אנחנו לקיים כל, אני אוהב כל אחד ואחד כגופי נפשי, מי שעושה מעשה עמך, אוהב אותו, ומקיים מצוות, ואהבת לרעך כמוך. וזה גורם לחיבור של כלל ישראל. זה כיוון למשל מגן אברהם, זה כיוון חנן הדעת, זה כיוון ורפאינו, כל אחד כיוון משהו אחר, לא יבצר. יש מיליונים בעם ישראל שמתפללים, גם באמריקה, גם שם זה מצטרף, כל עם ישראל, כולנו אוהבים אחד השני, אהבת לרעך כמוך. אז זה מצטרף, זה כיוון בזה, זה כיוון בזה, ואז עולה לשמיים. ככה צריך להגיד, זה כתוב בשער הכוונות. שער הכוונות כותב, שאומרים לפני כן, אהבת לרעך כמוך, כדי שכל התפילה כולה תתקבל לקדוש ברוך הוא. איך תתקבל? כל אחד כיוון בחלק שלו. ככה צריך לתרץ את הקושייה הזו. זה ברור שלכתחילה, כל אחד ואחד ישים בליבו לכוון. ייקח סידור. תפילה בעל פה, אדם לפעמים יכול לחלום. סידור, ויעשה כל מיני פתרונות. כמו שאמרתי, אם יעשה ככה בנשימה אחת, יתרגל בזה, זה מצוין, זה בדוק ומנוסה. ככה אדם מכוון כל התפילה כולה, לכל הפחות, עד מגן אברהם, בקעת מודים, עד ראש חנן להודות, כל הפחות שיכוון בברכות האלו. תראו עד כמה חשוב הכוונה בתפילה. אסור לאכול ולשתות לפני התפילה. כתוב בשולחן ערוך, בסימן פתת, הצמא והרעב, מותר להם לאכול לפני התפילה. מה זה צמא והרעב? כולם רעבים לפני, לא אכלו ארוחת בוקר. אם אכל ארוחת ערב, אכל בשעה שבע, ישב למד, אז בבוקר הוא רעב. כולם צמאים. מה זה הצמא והרעב? אומר הלבוש, מעתיק אותו במשנה ברורה. הצמא והרעב הרבה. ממש, במיוחד, הוא לא יכול, הוא ליבו נסחב. והוא לא יכול לכוון בתפילה. כיוון שלא יכול לכוון בתפילה, לכן התירו לו לאכול. אז למרות שאסור לאכול לפני התפילה, אפילו אחי, התירו לאכול כדי שיוכל לכוון בתפילה. תראו כמה הכוונה היא חשובה בתפילה. שהתירו דבר כזה. יש בגמרא, בברכות, בדף י', שם כתוב, על הפסוק, לא תאכלו על אדם. לא תאכלו, קודם שתפללו על דמכם. לא מתפלל על רפואה שלמה, על פרנסה, תפלל על הגוף שלו. זה נקרא דמכם. לא תאכלו על אדם. אם אתה רוצה להתפלל על אדם שלך, אתה, על גוף שלך, אתה קודם כל אוכל, אסור. הגמרא הביא אחר כך עוד, ממרא, אמר רבי יצחק, אמר רבי יוחנן, כל האוכל ושותה, ואחר כך מתפלל, כתוב גם שותה, כל האוכל ושותה, ואחר כך מתפלל, עליו הכתוב אומר, ואותי השלחת אחרי גביך, אל תקרא גביך אלא גאיך. מה הקדוש ברוך הוא? אחר שנתגאה זה באכילה ושתייה, בא מתפלל לפניי, אז הנה יש פה שתי דברים, לא תאכלו על אדם, ואותי השלחת אחרי גביך. וזה נפקא מינה, תכף נגיד לכם מה נפקא מינה בשני הלימודים. הרבה ראשונים סוברים שזה לימוד גמור, לא תאכלו על אדם. ככה מבואר ברמב״ם, פירוש המשניות, בפרק ג' ממסכת מכות. שם מדובר לגבי מלכות. יש מלכות על הלאו הזה או אין מלכות? כותב הרמב״ם פירוש המשניות, זה לאו שבכללות, כולל הרבה דברים, ולכן לא לוקים על זה. מה זה כולל? סנהדרין שדנים להרוג את הנפש. סנהדרין. היום איננו סנהדרין היום. לא יכולים להרוג את הנפש. אם יעשו חוק עונש מוות למחבלים, ואחר מחרתיים יהיה מחבל יהודי השם מרחם, זה לא מצוי הרבה. היינו פעם במפגש אצל נשיא המדינה, עשה מפגש ראשי דתות. כל הדתות, הדרוזים, הנוצרים, מוסלמים, כולם היו. וקם שם אחד, נשיא בית הדין השיעי. קם שם אחד, והחיל לדבר נגדנו, נגד היהודים, אותו אחד ששרף את הילד שם בשועפאט, איפה זה היה? דומה, זה כן, ששרף את היחיד לדבר נגד היהודים. אחר כך אני קמתי לדבר, כל אחד דיבר. מה אתה מדמיין? הבאת לדוגמה אחת או שתיים, הבאת שעה שיש דבר כזה. אצלכם יש מעשים בכל יום יש לכם. אלפים ורבבות יש לכם דבר כזה, אתה משווה. אז יש שעה וכולם הכירו אותו. אמרתי לו, אנחנו, הבנים הראשיים, פרסמנו הודעת גינוי והוקעה על מה שהוא עשה. אתם פרסמתם הודעת גינוי מה שעשו שם, שחטו בליל שבת, מסכנים, אנשים. כל הפיגועים, איזה אכזריות, אתם עשיתם את זה? עניתי לו, לאותו אחד. איפה מקבלים? לא מקבלים, אבל בכל אופן, אבל אמרתי להם את זה, שיש להם את הדבר הזה. סנהדרין, הם יכולים להרוג את הנפש. אם יהיה חוק של עונש מוות, אז אם אלא, מה יצטרכו לדון? את אותו יהודי ששרף את ה... נו, אתה רוצה לדון אותו למיטה. מגיע לו מיטה, מגיע לו. המיטה בידי שמיים. שיקבל חס ושלום את המחלה, חס ושלום,
לא חשוב לו, כן? קיבל את המחלה, או שיהיה תאונת דרכים, מיטה בידי שמיים, אתה יכול להרוג אותו, אנחנו סנהדרין. כשהרב מימון, שר הדתות הראשון, לפני 70 שנה, שהקים את הרבנות הראשית לישראל, היה לו מטרה שהרבנות הראשית תהיה תחליף של הסנהדרין. זה מה שהוא חשב, שהרבנים הראשיים הקימו אחר כך סנהדרין, בזמנו הרב מבריסק יצא נגד זה חזק מאוד. יבוא מחר מחרתיים הרב הראשי של איזה עיר מסוים, הוא אמר את זה רב, אני לא אגיד לכם את השם, כן? כי כבר נפתח. אמר, יבוא הרב הראשי של עיר פלולית, ויצא לבקש להיות חבר סנהדרין. תוכלו לא לתת לו? לא תתנו, לא יגיד לכם בגץ, יגיש עליכם. למה לא תתנו? זה רב עיר הזה כן, רב עיר הזה לא? אתה יכול להיות בטוח שכל רבני הערים הם ראויים, להיות חברי סנהדרין? אולי נבחרו על ידי איזה דיל, עשו איזה דיל ונבחרו. מי אמר שהם ראויים? איך אפשר שהרבנות הראשית תהיה תחליף, אחר כך יקימו סנהדרין? לכן הוא עשה חרם על היכל שלמה. לא להיכנס להיכל שלמה. כשהרב אלישיב נהיה בחבר בדין הגדול, כמדומני, תשכ"ד, כמדומני. לא בטוח, אבל בערך, בתקופה ההיא. ואז הוא היה לו בעיה. איפה היה בדין הגדול? לפני מלחמת ששת הימים, והיה בהיכל שלמה. איך ייכנס לבניין הזה? יש חרם. הוא הלך לרב אלישיב. מה אני אעשה? מה אתה הולך כדי להציל? היה בדין הגדול, אתה הולך דון דין אמת לאמיתו, אתה הולך כדי להציל, מותר לך. מרן נבחר לבדין הגדול בשנת תשכ"ה. הלך לרב שלו, כל אחד לרב שלו הולך. למי הלך? הלך לרבי עזרא עתיר. מה אני אעשה? יש חרם של הלכה שלמה. אמר לו, החרם הזה לא תופס לספרדים. למי עשה את זה? הרבי בריס, אשכנזים תופס. ספרדים זה לא תופס. אבל זו הייתה המטרה שלו. היום ברוך השם, אף אחד לא חושב, אינה ואמינה ולא שום סקה דעתין, שהרבנות הראשית לישראל תהיה תחליף של סנהדרין, מה פתאום? אף אחד לא חושב על זה. אבל הוא, מימון, הוא חשב על זה. הרב מימון חשב על זה, שנעשה את תחליף סנהדרין, לכן יצאו נגדו. איך אפשר שהיום בימינו יהיה סנהדרין? לפני כמה שנים, יש איזה אחד, גר פה בסביבה, יש איזה אחד שהחליט להקים סנהדרין. הוא בא אצלי לבית, שכנע אותי, שאני אגיד למרן, שיקים סנהדרין. רוצה לתת לי שוחד. מה השוחד? שאני אהיה חבר סנהדרין. שגם אני חבר סנהדרין. אמרתי לו, הלכת לרב אלישיב? והלכתי אליו, הוא לא רוצה לשמוע אותי. ואם הרב ייתם, אם הרב יגיד, הרבה רבנים יחתמו, אמרו לי הרבה אחדים יחתמו, אם הרב יחתום, יחתמו כל הדייני, בבתי הדין, יחתמו כולם, להקים סנהדרין. אמרתי לו, טוב, אתה לוחץ עליי שנדבר עם הרב, אני בשבילך, אני אדבר, אני בטוח, יודע מראש מה תהיה התשובה. הלכתי למרן, סיפרתי לו שיש אחד, קצת כוכב, אומר להקים סנהדרין. מה הרב אומר? הרב אמר לי, אותו תשובה הוא זכה לכוון לרב מבריסק. תגיד לי, אם הרב הראשי של עיר פלונית, הוא הזכיר, לא אגיד לכם, הזכיר, ירצה להיות חבר סנהדרין, נוכל לא לתת לו? נוכל לתת לו? איך אפשר? לא הגיעה השעה הקרובה. כתוב ברמב״ם, אם הסכימו כל חכמי ישראל להקים סנהדרין, אפשר להקים סנהדרין. אף פעם לא יהיה קול, אבל יהיה רוב. גם הרוב הזה אי אפשר שזה יהיה. איך אפשר? אני נגד זה. חזר אליי האדם הזה, אמרתי לו מרן, התנגד בכל תוקף. אמר לי, כך וכך הנימוק. הוא לא קיבל, הוא עשה כנס בצפת, כמו שמרן לבית יוסף, הביא 100 אברכים, או יודע, רבנים זוטרים, לא יודע איזה דרגה, ג' ד', הביא אותם, וכל אחד ואחד קיבל תעודה, חבר סנהדרין, חבר סנהדרין. אולי החוק הזה של עונש מוות יהיה טוב בשבילהם, שהם הקימו סנהדרין, השם ירחם. יש לנו היום סנהדרין? אין דבר כזה. חס ושלום יהיה עונש מוות, יבוא יהוד, יהרגו יהודי, זה נגד ההלכה. אין שום סמכות בהלכה. ולא רק זה, מה יקרה? תחשבו, בדין יפסוק, יש למחבל הזה, מוחמד הזה, מגיע לו עונש מוות. מהגזר דין עד הביצוע, איזה רעש יהיה בעולם, איזה רעש יהיה בעולם. כל העולם יהיה, חס ושלום, היהודים שם, בצרפת, בספרד, כל המקומות כולם, יהיו בסכנה. תעמיד אותם בסכנה. כמה הרווח בזה? כל אנשי הביטחון אומרים שאין בזה הרבה רווח. אז מה כנגד מה? מה כנגד מה? לכן, זו הסיבה שתמיד היו החכמים הגדולים, האמיתיים, נגד עונש מוות. לא קשור לשמאל וימין. קשרו את זה, מי שנגד, אז הוא שמאלני, מי שבעד וימני. מה זה קשור ימין, שמאל, לא קשור לדברים האלו. זה קשור שיקול דעת, אדם חכם, אדם גדול, שוקל את הדברים האלו, שלא עושה. בכל אופן, לא תאכלו על אדם, זה מדבר על הסנהדרין. ביום שורגים את הנפש, באו שני עדים, ואמרו שפלוני חילל שבת. אז חייב סקילה, נכון? לא סקילה כמו שאנחנו חושבים, באבנים. ברור לא מיטה יפה, הגמרא אומרת, כן? כל האמיתות כולם, כל אחד יש להם את המיטה היפה שלו. אז בסנהדרין, ביום שורגים את הנפש, באותו יום שדנים נגעו את הנפש, לא שדנים, שדנים אליהם, לא יאכלו על אדם.
אותו יום יהיו בתענית. הדיינים באים לבית הדין כל יום, לא יותר חשבו ככה בלי לשתות כוס קפה וחלב. שערו עד 8:30-9, ככה בלי לשתות שום דבר. הם שותים קפה וחלב, אולי גם אוכלים ארוחת בוקר. איך זה? לא תאכלו על הדם. כי לא דנים להרוג את הנפש. איפה יש דבר כזה בדין? דנים על גיטיל וקירושי, דנים אמנות, חושב משפט, אבן עזר, לא דנים להרוג את הנפש. לכן מותר לדיינים לאכול ולשתות לפני התפילה, שביעו יום חלק ד', תשובה בעניין הזה, והרב כותב, כמו שאמרת לכם, תשובה, הרב מפלפל, אבל זה פשוט הדבר הזה, שלא צריך, לא צריך להחמיר בדבר. מותר לדיינים לאכול ולשתות, עד הרבה. אדם שותה לפני שבא לבית דין, אוכל, דעתו מיושבת עליו. איך אתה בא כשאתה בצום, אולי בראש אתה בצום, דעתך לא מושבת עליך, כואב לך הראש, אתה יכול לפסוק הלכה לא נכונה. כתוב כל דיין שדן דין אמת לאמיתו. לא סתם דין אמת, אלא אמת לאמיתו. הדיין צריך להיות פיקח, צריך שיהיה חכם, למצוא כל מיני דברים. בא עם אליו שתי אנשים, ראובן ושמעון. אומר ראובן, אתה חייב לי 100 שקל. אומר שמעון, לא, אני לא חייב לך. לא לקחתי לך מעולם, לא, דברים מעולם, כופר בכל. מה הדין? חייב שבועה. לוקח תנ"ך, תשבע שבועה, תעשה את זה, נפטר. אבל עדיין מרגיש שזה שמעון הזה, הוא משקר. רואים שהוא אומר, אדם שמסתכל על חברו בעיניים, אומר לא נכון, בעיניים אולי אומר אמת. אבל הוא פחד להסתכל בעיניים, מסתכל בצד השני, זה לא נכון, זה לא השני. אז הוא נראה שהוא משקר, אבל הוא מכחיש. לפי השולחן ערוך היבש, מה שכתוב בשולחן ערוך, כופר בכל חייו שבוע, אז צריך להשביע אותו. דיין שהוא פיקח, אומר דבר מתו דבר, ואז מביא אותו לידי שיודע. כדי שלא יקשל בשבועה לשם. היה בתי הדין רבני, לא משביעים ככה סתם, ככה שבועה מהר. יודעים שאנשים היום קל בעיניים השבועה. כל יום יש שבוע אחר כך שבועה תעשה. היה מספרים על הגאון מליסה, סיפור מפורסם. פעם אחת הלך מישהו, ואיזה עני אחד, ראה דינר של זהב נוצץ, ככה בחוב. מיד הרעים את הדינר, ברוך השם, מצא מציאה, הרי אלו שלו. מאות מפוזרים, הרי אלו שלו. אם היה בזה סימן, תלוי יפו. אם הוא מצא את זה בשכונה שכולם רובם חילוניים, בחיילי שבת, או להבדיל, גויים, אפילו יש סימן, שים בכיס. אבל נמצא מקום של חרדים, של דתיים, יש סימן, צריך להכריז. אבל אין סימן. מאות מפוזרים יש סימן. זה לא מונח, ערימה של מונח, כמה דברים, כל מיני צורות של ערימות, זה סימן, אלא מאות מפוזרים. הרי אלו שלא. תלהב, לקחת כסף, היה מישהו אחריו נוכל אחד, ראה דינר זהב, זה הרבה כסף, רץ אליו, מה הרמת שם? זה שלי, אני הלכתי לפני כן פה וזה נפל לי בכיס. מה פתאום, אני מצאתי את זה, זה מציאה. בוא לדין תורה. תמיד שהיו רבים ביניהם, איפה היו הולכים? נשפט חינוני, שדנים על פי דרכי העקום? ודאי שלא. איפה הולכים? הולכים בדין רבני, אצל חכמים, שדנים על פי דיני תורה, שדנים. באו לפני בית דין, הוא מכחיש, זה שלי. ולא, אני מצאתי את זה. ראה רבי יעקב מליסה, שני ניצים ביניהם, ולא יודע איך להכריע. מה הגיעו? תשבע? הוא ישבע, נראה שהוא נוכל. יכול להישבע ולקח את הכסף. טוב, תחקו רגע בחוץ. תחקו בחוץ. סגרו את הדלת, הוא מדבר בקול רם, הוא אומר, מסתמה, זה שהנוכל, מסתמה מטה אוזן, מקשיב מה אני מדבר. הוא אומר לחברים שלו, לדיינים, מה הם בכלל דנים ביניהם? תסתכל, יש פה חור בצד ימין. מי שיגיד סימן שיש פה חור, אז זה בשבילו. נכון? נכון, נכון, נכון. טוב, תקראו להם, שיכנסו. תגיד לי, שמעון, יש לך סימן שזה המטבע שלך? כן, יש לך חוב בצד ימין. בצד ימין? אין פה שום חוב. לך תחפש את שלך, שם נמצא. ונותן לו את זה. זה דיין, אדם דין אמת לאמיתו. לא סתם דין אמת, דין אמת לאמיתו. שיצא דין שלו נכון. עוד מספרים, היה גאון, גאון מליסה. היה נער צעיר אחד, שהיה עובד בחביות של יין, באוויר. היה חוסך פרוטה לפרוטה, בחור צעיר עדיין לא התחתן, חוסך פרוטה לפרוטה. ויום אחד הוא בודק את החסכונות שלו, הרבה כסף. לא חווה ככה יישאר בבית, אולי יבואו גנבים, אקח את זה לבנק, אני אקנה מניות טבע, לפני שפשטו רגל, אני אקנה מניות טבע ואני אעשה בזה קצת כסף, אני אעשה בזה. לקח את כל החבילה, שם בכיס, הולך לבנק. בדרך לבנק הגיע בדיוק איזה משלוח של חביות אצל הבעל הבית שלו. הוא פגש אותו, תעשה טובה. עכשיו דוקו הגיע חביות, תעזור לי להעביר אותו למחסן, זה כל חבית כבדה, תעזור לי. זה היה בעל הבית שלו. התחיל לעזור לו, הוא פחד שלא ייפול הכסף. לקח את הכסף, שם את זה למעלה, על החביות למעלה, ועזר לו לשים את החביות בתוך הבית. תוך כדי שעוזר לו, מסכן, פתאום נקרע לו המכנסיים. נתפס לו איזה מסמר, נקרע לו המכנסיים.
גמר לעזור, אבל אני צריך לרוץ לבית, אשתי שתפור את המכנסיים. והוא לא יודע לתפור, האישה בדרך התפרת. לרוץ לאשתי שתפור את המכנסיים. הוא שכח מהכסף, לראש שהיה לו בושה, שכח מהכסף, רץ מיד לבית שלו, הנה המכנסיים, תתפרי לי את זה. תפרה לו את זה, גמר, איפה הייתי בדרך לבנק, נכון? איפה הכסף? הוא על החביות, רץ מיד, יש לו מפתח, הוא פועל בכיר שם. פתח את המחסן, רץ על החביות, אין, איפה הכסף? נעלם. הוא יודע, יש רק לו ולבעל הבית מפתח, אין אף אחד. בטוח, אם לא אצלי, זה יצא בעל הבית. הוא רץ מיד בעל הבית. הכסף נמצא על החביות, אתה שמרת לי את זה, לקחת לי את זה? איזה כסף, מה כסף? נו, יש שם הרבה כסף, צורש כל השנים, שעבדתי איתך כמה שנים, שמתי שם למעלה. מה אתה רוצה ממני? לא ראיתי שום דבר. אין מבטיח לאף אחד, רק לי ולך. זה אצלך. תלך לראות, אתה חושד בי, חצוף, אתה כפוי טובה, אתה נתת לך מוסקות כל חודש. תחיל לדפקות לפניו. זה כל מה שעבדתי כל החיים שלי. תלך מעל פניי. הוא הלך לגאון מליסה, הוא היה בית הדין, אמר לו, יש לי תביעה כזו וכזו על הבית שלי. הוא חשב, זה גביר. עשיר ידבר עזות. הוא יבוא לפה, הוא יקחיש את הכל. לא לקחתי. מה יגידו? תשבע? מי שבע? אדם שגונב כסף יכול גם מי שבע על השקר, חשוד גם על זה. מה אני אעשה? טוב, לך תקרא לו. אחו קראו לו, בית הדין קורא לך. הוא בא, מכבדים את הבית דין, הבית דין קורא לו, מגיע. באו שניהם, שמוע בין אחיכם ושפטם צדק. מה אתה טוען? הכסף היה על החביות. מה אתה טוען? לא ראית את זה. לא ראית את זה? תשמע. היהודים כמוך לא חשודים על חשודים מגניבה. אתה לא חשוד. סתם גם היהודים לא חשודים. מי נכנס? איזה ערבי, איזה גוי נכנס לפה, נכון? גוי שמתייחד עם יין, עושה את כל היין, יין נסך עושה את כל היין. הוא קורא למזכיר בדין, לך, תוציא מדעות בשם בית הדין צדק, שכל היין שלו, הכל יין נסך. הוא מזכיר לבן, כבוד הרב, מה פתאום? אולי זה יהודי נכנס גנב? אתה יהודי, נכון? אתה לא חשוד. כמו שאתה לא חשוד, גם יהודים אחרים לא חשודים. מסתם זה גוי. נו, לא הלכת? נלך, תעשה מודעות. הוא מזכיר, כולו ככה מבועל. מיד חישב, יש שם המון, המון יין, יש שם הרבה חביות. אם כל היין הזה יהיה נסך, אז גמרנו, הוא יפסיד אותו מהמחסור. הרב, הכסף אצלי. למה אמין לך? אתה מפחד שזה יהיה נסך. למה אמין לך? הרב, אני אביא לך. לך תביא את זה. רץ הבית שלו, הביא את הכסף, חזיר את הכסף, וטוב, אני יושב בטל את הפסק. זה לא יהיה נסך, בסדר? קח את הכסף. זה דיין, דין אמת להביתו. הוא יכול לעשות דין אמת. איש הבא ויפטר, דין אמת. אבל זה לא להביתו. דיינים שדיינים באותו יום להרוג את הנפש, באותו יום הדיינים האלו עשו להם לאכול. זה הפירוש. לא תאכלו על אדם. שוחטים בהמה. ועדיין אדם יוצא. רוצה לקחת חתיכת בשר, יש שם גחלים, עושים את זה על הגחלים, ולצות את זה ולאכול. לא תאכלו על אדם. כל עוד שיוצא מהמה אדם, אסור לך לאכול. זה לשי בכללות. ועוד דבר, שאסור לאכול לפני התפילה. זה הרמב״ם כותב את זה בספר המצוות, בשורש ט', וגם בפירוש המשניות, בפרק ג' מסכת מכות. כותב, הלאו הזה נאמר בו כמה דינים, ולכן לא לוקים על הלאו הזה. רבי אהרון הלוי, יש לו ספר, פקודת הלוויים. גם הוא כותב פשטות, שהעניין הזה של לא תאכלו על אדם, אסור לאכול לפני התפילה, זה דאורייתא. ככה מבואר גם ברמב"ן, על התורה. לא תאכלו על אדם, אומר הרמב"ן, כולל שלושה דברים, ולא לוקים על זה, אלא שבכללות. אז הנה, יש לנו את הרמב״ם, יש את הרמב״ן, יש לנו את החינוך, גם כותב ככה. וקודמים זה דאורייתא. לעומת זאת, מנחת חינוך, הוא מדייק מתלמידי רבנו יונה, שהם סוברים שזה אסמכתא בעלמא. האיסור הזה לא תאכלו על אדם, זה אסמכתא בעלמא, זה לא ממש. התורה דיברה על תאכלו על אדם, כמו שאמרתי לכם לפני כן. לא לאכול מהבהמה שלא יצא דמה, או לא לאכול שדני... ככה מבואר לעדיה ברשב"א, ככה מבואר לעדיה בריטב"א, במאירי. יש לנו כמה ראשונים שקודמים לעדיה שאיסור לאכול ולשתות לפני התפילה, איסור הוא דרבנן. לא כדעת הרמב״ם. הרמב״ם, שתי מקומות, הרמב״ן, החינוך, הראה, אפילו הכי הלכה, כמו רוב הראשונים. כך פוסק לנו בבית יוסף. מביא בית יוסף, הוא לא מזכיר כמו שאמרתי, הוא לא מזכיר רק רבי יצחק אבוהב, שהוא אומר כך, אסור לאכול לפני התפילה זה דרבנן. מה הראיה שלו? הגמרא אומרת, מי שאוכל ושותה לפני התפילה, אמר רבי יוחנן, עליו נאמר, ואותי השלחת אחרי גביך. אל תקרא גביך אלא גאיך. לשון של גאווה. נו, מה נפקא מינה? ולכן, מים זה לא דין של גאווה. אדם צמא שותה מים. זה שמתגאה,
או שותה קולה, שותה מיץ תפוזים, או אוכל, הוא רק שותה מים להעביר את הנזק, את הצמאון. אז לכן אין בזה מדי דגבה, לכן מים מותר. איפה ידענו את זה? שהגמרא אמרה, אל תקרא גביך אלא גאיך. אמר הקדוש ברוך הוא, אחר שנתגאה זה בחילה ושתייה, בא ומתפלל לפניי, הכל לשון של גאווה. גאווה שייך בשעה משקים, אבל לא שייך במים. לכן מים מותר. אומר רבי יצחק אבוהב, אם היה אסור לאכול לפני התפילה מדאורייתא, לא תאכלו על אדם, זה כפשוטו, תאכלו על אדם. אם זה היה דאורייתא, אז איך הגמרא אומרת, אל תקרא גביך אלא גאיך, ומזה נלמד דווקא דבר של גאווה, ומים יהיה מותר. אם זה דין דאורייתא, גם מים אסור. לא לאכול ולא לשתות שום דבר, גם מים זה אסור. בגלל שכתוב, אל תקרא גביך אלא גאיך, לשון של גאווה ומים, אין גאווה, אחרי אנחנו מתירים מים. אם היה דרבנן, אני יכול להגיד, אל תקרא ככה אלא ככה, ותוציא דין מכאן. אם זה דאורייתא, איך אפשר לראות כזה להגיד? דאורייתא אסור לאכול לפני התפילה, אסור לשתות לפני התפילה. אל תקרא גביך אלא גאיך, ואתה מכאן הלכה שמים מותר, קשה מאוד. זה כותב רבי יצחק אבוהב, מעתיק אותו בבית יוסף. שולחן ערוך, לא כתוב לעדיה, מה דעת מרן. מרן כותב, אסור לאכול ולשתות לפני התפילה. בית יוסף, רבי יצחק אבוהב, כותב, דרבנן. איך ההלכה? בדרך כלל, מה שמרן כתב בשולחן ערוך, בנסחה בבית יוסף. הוא לא כתב במפרש בשולחן ערוך, אלא מה שכתב בבית יוסף. הגאון הרב סופר, הוא רוצה להגיד שמרן בשולחן ערוך חזר בו. בית יוסף מרן סבר שאמת אסור לאכול לפני התפילה זה דרבנן, כמו רבי יצחק אבוהב. שולחן ערוך, רוח על פניו יהלוך, מרן חזר בו, ומרן סובר זה דאורייתא. למה הוא אומר את זה? סתם אומר את זה? כי מרן כותב, אסור לאכול לפני התפילה. ואם התחיל לאכול, מגיע הזמן התפילה, צריך להפסיק. וזה נאמר בדברים דאורייתא, כמו ספירת העומר, אם היה דאורייתא ספירת העומר, כמו קריאת שמע, שזה דאורייתא, התחיל לאכול, הגיע הזמן, תפסיק. זה נקרא דאורייתא. אבל אם האיסור הוא דרבנן, למה צריך להפסיק? התחיל לאכול, צריך להפסיק. למה? האיסור הוא דרבנן של אכילה. התחיל, יכול להמשיך. כלומר, התחיל לפני שהגיע הזמן. לא התחיל באיסור, אלא התחיל לפני זמן. זמן תפילה זה מעמוד השחר. שעה ורבע בערך, שעה וחומש בערך, לפני נצח הבא, בשעות זמניות. זה זמן תפילה. התחיל לאכול לפני עמוד השחר. הוא עשה משמר, בא בשעה חמש, רבע לחמש, והתחיל לאכול. הגיע חמש ורבע, הגיע עמוד השחר, צריך להפסיק. למה צריך להפסיק? אז זה דרבנן. אלא ודאי מרן סובר כדעת הרמב״ם והרמב״ן והחינוך והראה שעשו לכל לפני השאלה דאורייתא. ככה הוא רוצה להגיד. כותב את זה בספר שלו. אני הערתי עליו בילקוט יוסף. פלא. תראה כמה ראשונים קודם מפורש. החמירו בזה חכמים בגלל שהסמיכו את זה על פסוק שלא תאכלו על אדם. לכן עשו את זה כמו דין דאורייתא שאם התחיל עשו, צריך להפסיק. לעולם זה דרבנן. כמו שכתב מרן הבית יוסף, אשר רבי יצחק אבוהב, דין דרבנן. למה מתחיל צריך להפסיק? מרן הביא סתם ויש. ההלכה כמו סתם. שאם מתחיל צריך להפסיק. למה? כי הסמיכו את זה על הפסוק, לא תאכלו על אדם. לכן זה חמור ולכן אמרו שצריך להפסיק. הנה מפורש, זה בראשונים. אני הבאתי את זה בעיקות יוסף, את הפוסקים האלו. לכן גם דוחק להגיד כל דבר שמרן בית יוסף כתב ככה, שחנוך כתב אחרת. זה לא אומרים, רק שהדברים ברורים. אין לך פירוש אחר, אין לך בירה, תגיד את זה. זה היה מתי הדבר כזה קורה. דבר כזה זה דוחק גדול להגיד, שמראה ולסוף כתב ככה, שחן ערוך חזר בו. בפרט פה שזה לא נכון, מפורש כתוב, שהחמירו בזה, שצריך להפסיד, בגלל שעשו את זה, להסמיך את זה על פסוק, אבל לא עלה, באמת, זה דרבנן. לכן, למסקנה, אסור לאכול ולשתות לפני התפילה, זה דין דרבנן. אבל מה? התירו בצמא ורעב. יש איזה חסידים, שהם תמיד צמאים ורעבים. תראו אותם לפני התפילה, תמיד אוכלים, בפרט בשבת, הם אוכלים. אני הייתי פעם באיזה שבת, באיזה מקום, חוץ לעיר, באיזה מלון. אני בא לתפילה, אני רואה איזה רב אחד, יש לו תפקיד בכיר, אני לא אגיד את השם שלו, כן, אסור, ודאי, 17 לוין. ראיתי אותו, יושב ככה בשולחן עגול, ואוכל. זה נקרא בעלי בתים ספרדים, רק הם אוכלים עוגות, יש שם עוגות טובות, במלון. ניגשתי, אתם מה אתם אוכלים? אסור לאכול לפני התפילה. תראה, הרב הגדול הזה, גם הוא אוכל. אמרתי, אולי הוא כתוב בשולחן ערוך, צמא ורעב הרבה, מותר לו לאכול. אולי הוא צמא ורעב הרבה. הלבוש כותב, רעב הרבה, לא כל אחד שהוא רעב יכול לאכול. אני חושב שאותו רב, חילה בעקבות אותו, עשה שלא כרגיל. גם אם הוא צמא ורעב הרבה, תאכל בחדר, יש לך מלון, תתחבא ותאכל. תוך הארון תיכנס ותאכל. מה אתה אוכל ככה לפני כולם בלובי של המלון? נותנים לך אחרים, אחר כך אוכלים. יש דברים, אני צריך לחשב את הדברים, שלא יעשה טעויות, אחר כך יבדו ממנו. בכל אופן צריך להיזהר. לפני התפילה גם טמפו אסור. יש היום טמפו?
אין טמפו היום, יש קולה יש, כן? קולה, מיץ תפוזים, מיץ השקלויות, כל המיצים האלו עשו לפני התפילה. מה שמותר, תראו תה וקפה, וגם בזה תראו בבי עומר תשובה ארוכה, הרב הביא עוד סניפים ועוד סניפים, ועד שכתב להתיר, שתות תה וקפה לצורך התפילה. אבל סתם ככה, משקעות קלים, וגם אינה בו שענה רבה, בליל שבועות, שמגיע הזמן עמוד השחר, הגבאי, או הרב שבית כנסת, צריך לסוק השולחן, רבותיי עמוד השחר, להפסיק, ובאמצע הקולה, תפסיק, תשאיר את זה לאחרי התפילה, שבא תשחית, תשאיר את זה לאחרי התפילה. גם השקעות כאלו, כל שכן, ערק שעשו לשתות. סיפרתי פעם, שהייתי צעיר, גיל 24, 25, ממש היינו צעירים, מרן הכריח אותנו לתת שיעורים במושבים. מושבי ירושלים, היינו נוסעים כביש עם ריח רע של ביוב יש שם, עד היום יש דבר כזה, אחרי הדסה. איזה נסיעה קשה, הלוך חזור, אבל היה לי משכורת מכובדת, עם תלוש משכורת, זה לא, אסור לפי החוק, אבל חוק התיישנות, ועבר, אז הרבה זמן, כן? והרב הכריח אותי, היה קשה לי מאוד. אתה תיתן פעמיים בשבוע שיעור במושבים. מינו אותי שם להיות רב, מטע, בר גיורא, הייתי נוסע קבוע. אנשים טובים, אנשים מראי שמיים פשוטים. יום אחד באמצע השיעור שלי, אני מדבר הלכות שבת, דברים אחרים. אחרי זה בן אדם, חכם, מותר לשתות מחיה לפני התפילה? אתם יודעים מה זה מחיה, מחיה אמיתים, ערק. מותר לשתות מחיה לפני התפילה? אני אמרתי לו, ודאי עשו. איך אפשר לשתות ערק לפני התפילה? אתה לא יודע כלום אתה, איך לצעוק עליי ככה, ביזה אותי לפני כולם. קיבלתי. תוככם, עשיכם, עליי לכולנה. כן, שתקתי. אבל לא הבנתי, בדרך כלל הוא מכבד, משק את היד, מה קרה ככה צועק? אחרי השיעור, לקחתי מי שליווה אותי, תגיד לי, מה ככה זה ככה צעק עליי ככה של כולם? מתרגיז, נהיה כולו ככה עצבני. אומר הרבה ישאל, בבוקר הוא הביא ערק, חלק לכולם. צעקו לו אנשים, אמרו, אסור, אסור מחיה, אסור, אסור. אמר, לא, מותר. אמרו, היום בערב יבוא החכם, נשאל אותו, בוא נתערב. על 100 לירות. אז היה הרבה כסף, אני חושב שנה 100 לירות, היה הרבה כסף. תערב 100 לירות. אני באתי, אמרתי שאסור, אז הוא הפסיד 100 לירות. לכן ככה הוא צעק עליי, זה. אז ההלכה, כמו שאמרתי שזה אסור, ברוך אדוני אלוהינו, אמן ואמן.